יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוב. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהלכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעל בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. אלוקיי, מודה אני לפניך על כל שנתת לי בחיי, שתוביל אותי בדרך הישר, ותן ברכה והצלחה לי ולמשפחתי ולכל עם ישראל, ואמרו אמן.